מה, מאיפה באתם? נחדים כבר, שיבת תמיד פרגנים. עושים את זה לזה חבר שלנו, אורן, שהוא נהרג בפני מים בתאונת דרכים. אורן, זה בשבילך. אורן, אוהבים אותך. אתה בדרך כלל מתנדב? אתה מתנדב בדרך כלל? כן, שתדע שכן. ואתם? מתנדבים בטח. רק אימא. אוקיי. מה שאפשר עושים. אז הנה משלוח חיבוק לכל החברים שלו ולמשפחה. אני חושב שאנחנו אוהבים אותם ושאנחנו תוכחים בהם ושאנחנו פה בשבילם. נשמה, אני צריך שנייה את הדלת.